אהלן, אני רוצה להמליץ היום באהבה גדולה על מאיה ליבר מחברת W, על בניית האתר שלי דרך פלטפורמת וויקס. העבודה עם מאיה הייתה חוויה של הקשבה אמיתית ועמוקה והנגשה של רעיונות מרמת הרוח אל רמת החומר, שהיה לי מאוד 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 חשוב בבחירה שלי של מי יבנה את האתר שלי, כיוון שאני עוסקת בעולם של אנרגיה ותודעה. התבוניות והרגישות של מאיה יכלה לקחת את המורכבות של אתר שמדבר על שכבות שונות, על עומק והמון המון המון תנועה אנרגטית, ולקחת את זה מרמת הרעיון וליישם את זה לרמה של השטח, לרמה של הפשטות, לרמת האדמה, ולאפשר לזה להיות מונגש, להיות ברור, לקבל תבנית ולקבל את הצורה שמדויקת ביותר ויכולה להעביר את המג'יק של עולם האנרגיה לתוך האדמה. אז חוויית השירות של מאיה יחד איתי והעבודה המשותפת ממש עזרה לי לדייק את האנרגיה שאני רוצה להכניס לתוך האתר, וממש לאפשר לקחת את הטכנולוגיה ולשלב אותו עם הקדמה למה שאני מבקשת להביא בעולם. אז אני מאוד מאוד נהניתי לעבוד עם מאיה, ואם אתם עכשיו נמצאים בשלב שאתם חושבים לשדרג את האתר שלכם, או אתם חושבים לבנות אתר חדש, אני ממליצה לכם בחום לדבר עם מאיה ולראות איך אפשר לתת לאתר שלכם רוח חיים חדשה. אז תדברו איתה. צ'או!